אומרים שסוף מעשה במחשבה תחילה. אז אומרים. אבל מה מקדים את מה? המעשה את המחשבה או המחשבה את המעשה? אולי זה בכלל תלוי. תלוי בתקופה, בתרבות, במרחב. ובכל זאת אנחנו ננסה להקדים מחשבה עם הטובים והטובות ביותר על ההמשך שיבוא. על ישראל בעתיד. אז גל גבאי. ונועם וואלם. מזמינות אתכם להסקט מחשבה תחילה של המכון למחשבה ישראלית. בבקשה. הימים הם ימי מלחמה, מלחמה איומה, שהפתיעה והשאירה את רובנו מבולבלים, ולכן זה הזמן רגע לנסות להבין מה בדיוק קרה לנו, ומכאן לאן, איך ממשיכים מכאן, ולכן הזמנו לאולפן כדי להבין קצת יותר את פרופסור מתי שטיינברג, שהוא מומחה לסוגיה הישראלית-פלסטינית, בעיקר בצד הפלסטיני. הוא התמקד בחקר האסלאם הפונדומנטליסטי, יעץ לשירותי הביטחון והמודיעין, ובהחלט האיש לחשוב איתו בימים הנוראים האלה. שלום. שלום רב. כמעט אין סופרלטיבים שאפשר לתת לימים האלה מרוב שהם מבעיתים. ונדמה לי שזה בדיוק מה שביקש החמאס בפעולה, אין לי מילים לתאר, בפעולה הזאת. להשאיר אותנו באימה. כן, הם מביטים מכיוון שבמשך שנים רבות, לפחות אפשר לומר כמעט שנות דור, הסוגיה הפלסטינית, ובוודאי בתקופת 10-15 השנים האחרונות, הסוגיה הפלסטינית הודרה מסדר היום במידה רבה. היא לא ניצבה בסדר היום. לא של ישראל ולא של העולם. לא של ישראל, במידה רבה גם לא של העולם. העולם בכללו, לא כן לגבי העולם הערבי והאסלאמי, וכן הפלסטינים עצמם, אבל הנושא הזה הודר עד כדי כך שהופצה התודעה הכוזבת שניתן להשיג שלום תמורת שלום. שלום תמורת שלום הווה אומר שלום ללא הפלסטינים, ללא הסדר הסוגיה הפלסטינית. ובזה באנו אל המנוחה לכפות שלום. ובזה באנו במידה רבה אולי לכפות עליהם, על הפלסטינים, שלום. על ידי זה שאנחנו מגיעים לנורמליזציה אך ורק עם מדינות ערב, מבלי להתייחס בצורה ממשית לנושא הפלסטיני. זה סוג של התעלמות מעובדות קשות מאוד. והסחת דעת מן העיקר. הדבר הזה קיבל ביטוי בקונספציה המוטעת שטופחה ב-10-15 השנים האחרונות בנושא הפלסטיני. הקונספציה המוטעת הזאת הייתה גם ביסוד התפקוד הכושל, הצבאי והמודיעיני, בעימות האחרון. קונספציה שהתחילה עם ההתנתקות בעצם. במידה רבה מאוד היא התחילה באופן, נקרא לזה, אקטיבי בהתנתקות. אבל באופן פסיבי, למעשה, מאז היות החמאס, מאז סוף שנות ה-80. החמאס קם ב-87, מאז 87. איך הוא נולד? אולי נתחיל מההתחלה רגע. בכל זאת זה מחשבה תחילה. איך בכלל נולדה הישות הזאת? חמאס. החמאס הוא השלוחה בפלסטין, בגזרה הפלסטינית של האחים המוסלמים. אם אפשר לומר, התרגום של תפיסת האחים המוסלמים הכוללת לצורכי הזירה הפלסטינית. עכשיו, מי שהקים את החמאס במידה רבה, זאת קבוצה של אנשים, אגב אחד מהם חוסל בתחילת העימות הזה, שמו דוכן, הוא היה בין
המניין הראשון של האנשים, של המייסדים, בראשותו של שייח אחמד יאסין. החמאס מלכתחילה הוא במידה רבה היה גלגול של קבוצה או חבורה שנקראה אל-מוג'מה אל-איסלאמי בעזה, שהתכנסה סביב מסגד. אל-מוג'מה, החבורה? אל-מוג'מה, כן, איך נקרא לזה? מוג'מה זה חבורה. כאילו, הייתי אומר, הקיבוץ האיסלאמי, ההתאגדות האיסלאמית, זה אל-מוג'מה האיסלאמי, במידה רבה זה היה סביב מסגד או שניים, שבהם שייח אחמד יאסין היה פעיל. הוא הקים, קודם כל, כדרכם של האחים מוסלמים, את המערכת האזרחית של החמאס. עכשיו, המערכת האזרחית זאת המערכת החינוכית, הרווחתית, כלומר... גישה ישירה לקהל שבוי. לקהל נצרך. ולכן שבוי. ובייחוד בעזה. ובייחוד בעזה, לקהל שהוא נצרך, שמספק... מספק חינוך לילדים, שמספק כתוצאה מזון. מקיבוץ, תרומות של מה שנקרא הזקת, זה ההצדקה, דמי ההצדקה שנותנים, שהמוסלמי מחויב לתת פעם בשנה. כמו המעשר שלנו. משהו כזה. ובכן, על בסיס זה, בשלב מסוים, הדעווה הזאת, מטבע הדברים, תורגמה גם כן למונחים צבאיים. והוקמה הזרוע הצבאית של החמאס, שהיא הזרוע של כתאיב אל-קסאם. אוקיי, אבל מבחינה אידיאולוגית, הארגון הזה קם מלכתחילה כארגון שאומר לעצמו, פלסטין כולה ובכל מחיר, או שאז עוד היה עם מי לדבר? לא, לא היה לי מי לדבר. מלכתחילה? מלכתחילה, האקסיומה, הייתה אקסיומה שהפלסטין היא מוסלמית כולה. היא חלק מבלתי נפרד מן האסלאם, בבחינת, הם קראו לזה וקף, הקדש אסלאמי. זה וקף, זה הקדש אסלאמי. של אף אחד, את יודעת, בוואקף, אסור לעשות שום עסקאות או טרנזקציות. זה צריך להיות... הקדש זה הקדש. מוקדש גם, לייעוד. גם אצלנו. מוקדש לייעוד שלשמו הוא ניתן. מלכתחילה. אין אפשרות הסבה. על די התורם, אין. ובכן, מאחר שפלסטין אז כולה... אז מי התורם? הקדוש היא, ברוך הוא שתרם? אללה. היא חלק... בלתי נפרד מן האסלאם, לאף אחד אסור לעשות איזושהי טרנזקציה, איזושהי עסקה, ולענייננו עסקה מדינית. אז למה ישראל טיפחה את הגוף הזה? אם מלכתחילה, מיומו הראשון, זאת התפיסה האמונית, הדתית, האידיאולוגית, החינוכית, למה לקיים איתו דיאלוג? ובפרט שעם הפתח... התהליכים היו אבולוציונים עד כדי, נחשוב על הסכמי אוסלו כקו, עד כדי כך שהייתה נכונות לחלק את הארץ, רובה ליהודים, ואפילו, לא רק לחלק את הארץ ורובה ליהודים, אלא להכיר במדינת ישראל כמדינת היהודים. קודם כל עודה, זאת היא שאלת השאלות. אני אישית עשיתי כל מאמץ כדי להפריך את הקונספציה המוטעת הזאת. היא החלה בכך שאנחנו למעשה חיזקנו באופן פסיבי את החמאס, בכך שלא התקדמנו לכיוון של הסדר מדיני. וכתוצאה מכך שלא התקדמנו להסדר מדיני, הייאוש אחז בחלקים נרחבים יותר ויותר של הציבור הפלסטיני, והם עברו, או חלקם עבר, לתמוך בחמאס. זה היה חיזוק פסיבי עד ההתנתקות של 2005. כאן אנחנו עברנו לפסים אקטיביים של עזרה.
על ידי זה שאנחנו הפקרנו את כל המרחב הזה. מסרנו לידי חמאס בחינם, ללא כל תמורה, את המפתחות של עזה. עכשיו, עם אשליה שאכן תתפתח שם חברה דמוקרטית. אני לא חושב שזאת הייתה... ידעו אצלנו בישראל? אמורים היו לדעת, אני עשיתי ככל שיכולתי, עדיין, אמנם כבר לא הייתי במסגרות המודיעיניות, אבל מאחר שהכרתי עוד כמה וכמה אנשים, כי עזבתי רק ב-2003 את המסגרות המודיעיניות, הייתה לי גישה לכמה וכמה אנשים, והסבתי את תשומת ליבם בצורה החריפה ביותר. אני רוצה לומר, הסיבה שעשינו כך זה לא האשליה שתקום שם חברה דמוקרטית, אלא אם תקום ישות ברשות חמאס ברצועת עזה, זה יטרפד ויסכל את אפשרות התהליך וההסדר המדיניים. אתה אומר ישראל בזמן שהיא אוחזת בתפיסת ימנית של ארץ ישראל השלמה, הבינה שהחמאס הוא שותף שלה בסיכול אפשרות לשלום. במידה רבה אני אומר... ולכן גם השלום הפך למגונה, ולתמוך בשלום פירושו בגידה. יש פה התופעה שקרויה ביחסים הבינלאומיים, זה מושג שנקרא שיתוף פעולה אנטגוניסטי. כלומר, מטעמים שונים מגיעים לתוצאה דומה. והתוצאה מהווה את המכנה המשותף בין שני היריבים האלה. אתה אומר ממניעים שונים, אבל בעצם זה תמונת מראה. נכון. כי גם אצלנו מי שהתנגד לתהליך השלום, הם מי שביקשו לעצמם את ארץ ישראל השלמה, ולסלק את הפלסטינים, ואם אתה מסתכל על החמאס, הם רוצים פלסטין שלמה ולסלק את כל היהודים. זאת אומרת, זה לא בדיוק... וזה לא היה מקרי, אגב, שוב, נחזור ל... הקשר הנסיבתי של ההתנתקות. זה לא היה מקרי שב-2005 העלה ראש הממשלה שרון את הרעיון הזה, מכיוון ששנתיים שלוש לפני כן קיבלו הערבים כולם והפלסטינים בתוכם, אני מדבר לא חמאס, אבל הזרם המרכזי הפלסטיני קיבל את יוזמת השלום הערבית. יוזמת השלום הערבית מדברת על סיום הסכסוך, נורמליזציה, למעשה גניזת השיבה לתחומי ישראל, על ידי זה שאומרים, הם אומרים שם ביוזמה הזאת, עוד בטרם מסע ומתן, כעמדת התחלה, הם אומרים שפתרון בעיית הפליטים צריך להיות מוסכם. אם הוא מוסכם, ואומר גם על ישראל, לא תהיה שיבה. כלומר, מלכתחילה. ומן הסיבות האלה התנגד או מתנגד החמאס וחיזבאללה ואיראן מתנגדים עד היום 20... ליוזמה הערבית. 22, 23 שנים אחרי מתנגדים ליוזמה הערבית. ומי שעוד התנגד לה והתחמק ממנה הייתה ישראל. וכאן היה המחנה המשותף. ישראל חמקה כי... ישראל חמקה כי היא ביקשה לחמוק מהסדר פוליטי, מדיני, שמחייב, כמובן, יש לו לוח מחירים, אבל לוח מחירים שבסופו של דבר הוא אולי יוצר את האופציה הרעה במיעוטה מכל האופציות הקיימות. אז אני לא מבינה למה ישראל לא קפצה על זה. האם ישראל הריבונית חשבה אי פעם שהיא תוכל לזרוק את הפלסטינים לים, להעלים אותם? או כמו שבן גוריון חשב כאחת האפשרויות לגייר אותם? קשה לי לנתח את ההיגיון השגוי הזה. כלומר, לי קשה, כי אני סבור שהדבר הזה, מה שאמרת, החשיבה הזאת היא מופרכת מיסודה. היא כולה מבוססת על wishful thinking. ולא על עובדות קשות מאוד. המחשבה הייתה אולי, ראו,
ככל שאנחנו נסכל את אפשרות ההסדר המדיני, יתרגלו לכך הפלסטינים. הם יתרגלו, הם יסכינו עם המצב הזה, ויראו בכך מצב שהוא פחות גרוע מאופציות אחרות. ובכן, ברור היה לי שזה הבל הבלים, הדבר הזה, וניסיתי בכל כוחי. אבל זה מרחיק לכת עוד יותר מזה, משום שהחמאס הוא נכס, הפתח, הרשות הפלסטינית היא נטל, זה סלוגן שרץ כבר הרבה זמן. את צודקת, ואני עוד אולי אחריף את הדברים. החמאס, שלא שינה כהוא זה את תפיסתו ביחס להסדר מדיני עם ישראל, הוא שולל אותו בכל אורך השנים, ששלל את היוזמה הערבית, ששלל את תוכנית הקוורטט, שעשה את הכל כולל פיגועי התאבדות כדי לסכל את אפשרות ההסדר. ובכן, החמאס הזה... וכמו שאומרים בלשונם, והרים לימין. כן. סיבות להתנגד. החמאס הזה זכה לתמורה, ואומר, קיבל את עזה, ואחר כך קיבל באופן אקטיבי זה וזה המשך המהלך של שרון, מידי ממשלת נתניהו, בהמשך הוא קיבל סיוע שגרם לעיצוב, לייצב את השלטון שלו בעזה. לייצוב ביוד. לא כן. עיצוב בעין, לא ייצוב. לא בעין, אלא עיצוב. להתייצבות כן. החמאס. שיצבה את שלטונו, לייצב כן. את שלטונו בעזה, באמצעות מיליארדי דולרים. באמת השאלה הבאה שלי... ממשלות ישראל אפשרו לקטר להזרים חלקם הגדול דרך נמל התעופה לוד. זאת בדיוק השאלה הבאה שלי, זה תסביר לי אם כך את מזוודות המיליארדים שנכנסו לחמאס. הרי אני בטוחה שהמודיעין בישראל וקברניטי המדינה ידעו מה חמאס יעשה בכסף הזה. את יודעת מה, אינני בטוח בכך, אני ניסיתי להעיר או לעורר בכל מיני צורות, כמובן, אם בשיחות, אני אומר באופן אישי, וההתרשמות הייתה שלא מבינים את זה כך? ההתרשמות שמה חושבים? שגם מי שלא זכיתי למענה רציני, לא זכיתי, אני הסברתי להם דבר פשוט מאוד, אני אציג את זה בצורה קצת גסה. כל דולר ממיליארדי הדולרים האלה, בואו נניח שהוא מופנה, וזה לא כך, אבל מופנה לסיוע לנצרכים בעזה. אם זה היה מופנה, לא, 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 לא היו מחנות פליטים בעזה. לא, אם... בואו נניח. אבל תסכימו איתי, שכל דולר שנכנס למערכת האזרחית, מפנה דולר לצרכים צבאיים. נכון. ובכן, מה אתם עושים? האם יש פיקוח לאן זה הולך? אני מוכרח להגיד שגם האנשים שמוכנים היו לשמוע, זאת אומרת שהם ביסודם הרבה... אפשר היה לא להעביר כסף, אפשר היה להעביר, לממש צרכים, לממן צרכים אזרחיים. אפשר היה לעשות את זה בכל מיני צורות. אבל אני רוצה לומר, גם האנשים שאמונים על חשיבה אובייקטיבית, לא אידיאולוגית, במובן הזה, לא אידיאולוגית, חותרים לאמת האובייקטיבית. גם זה סובייקטיבי. אבל ביסודו של דבר, להסתכל על העובדות העירומות. גם אנשים כאלה, ואני מדבר, אני חושב, ראשי המערכת, לא העזו להטיח את הדברים בפני מי שהחליט על כך. כלומר, בפני נתניהו. מכיוון שהם ידעו, לדעתי, ואני אומר דעתי, שאם הם יאמרו את הדברים, הם ימצאו את מקומם בחוץ. נו, זה לא האפשרות הכי גרועה, למצוא את עצמך בחוץ אני לפעמים. אני חושב כך. להיות שותף קצת יותר מבהיל. כך, בייחוד כאשר הם מסתכלים היום אחורה ורואים מה הם... עם מה הם שיתפו מה פעולה. מהו חלקם בכל העניין הזה. המחשבה הייתה, אנחנו נאכיל את החיה הטורפת
בתוך הכלוב שהוא עזה, וכך היא תאבד מרצונה לצאת מהכלוב? המחשבה הייתה שכל מעייניו של החמאס הם שלטונו בעזה. לקיים את שלטונו בעזה. הוא נתקל שם כמובן באילוצים כבדים מאוד, בקשיים, הרי אוכלוסיית עזה כמעט כולה היא אוכלוסייה נצרכת, מחנות פליטים, צפיפות עצומה, עזה מכפילה את עצמה כל 15-20 שנה. מכפילה את עצמה כל 15-20 שנה. ולא את כל הדברים הברורים מאליהם, אף אחד מהחכמים, מהראש היהודי במרכאות החכם. גם אם ראו את זה, לדעתי, ואני אומר את דעתי, אני לא מבין את זה אחרת, לא העזו להטיח את הדברים האלה. יכול להיות שהיה להם מחיר, אבל אני רוצה לומר, מה עמד ביסוד הקונספציה? זאת אומרת, כתוצאה מכך, שכל מעייניו של החמאס ממוקדים בשלטונו, החמאס מורתע. מורתע. גם העימותים, פסקי הזמן האלה, הריטואלים, העימותים, המדממים. לא, כן, זאת אומרת, שומר חומות, ולפני כן צוק איתן, וכו' וכו'. גם העימותים האלה לא עוררו אותם מן האשליה הזאת. ובכן, התפיסה הייתה, אם ככה, אז אם ניתן להם, ואני קורא לכך דמי חסות, protection money, אם ניתן להם דמי חסות, הם ישבו בשקט. אם נאכיל את הנמר הזה, הוא יהיה שבע. וינמנם לו בכלוב. הוא מורתע. לא, אני עשיתי את הכל כדי למוטט את ה... אבל כנראה שלא הצלחתי. בוא נדבר על האוכלוסייה הפלסטינית תחת החמאס. איזה מין חיים אלה? מה אומרים לעצמם האנשים? האם בתוך ליבם הם מתפללים לכך שישראל תפסיק עם הפרוטקשן, שהיא תציל אותם מידיו של החמאס שרודה בהם, או שאנחנו מדברים כבר על כל כך הרבה דורות שנולדו לתוך הסכסוך, לתוך הדוקטרינה, שזה בכלל לא עובר בתודעה שלהם, לא עוברת בתודעה שלהם האפשרות הזאת? כן. כמובן, התשובה שלי היא בבחינת הכללה, אבל היא מבוססת על מיטב מאמציי להבין את הדברים. יש דבר מעניין מאוד לגבי אוכלוסיית רצועת עזה. אני רוצה לומר לך דבר שאולי יפתיע אותך. מידת התמיכה של אוכלוסיית רצועת עזה, אפילו עד הימים האלה, או עוד לפני העימות האחרון, בהסדר מדיני, גדולה יותר מאשר אצלנו. בגדה, אצלנו בוודאי, אבל מאשר בגדה המערבית. למה? בגלל המצוקה. הם מבינים, הם קושרים, אינטואיטיבית. לא צריך בשביל זה להיות גאון. גאון, מנתח גדול, אסטרטג. וכו' וכו'. אני מדבר על האדם מן השורה. באמת, שעמל לפרנסת יומו. כן? הוא מבין שהוא יוכל לכלכל את משפחתו יחסית טוב יותר כאשר יש יציבות כלכלית. ויציבות כלכלית יכולה להיות רק בהקשר של הסדר. ולכן, אני אומר שוב, את יכולה לראות את זה על סמך מה אני אומר. אני אומר, יש למשל מכון מחקר שמקיים סקרים גם כן ברצועת עזה, כמו גם בגדה המערבית, וממצאיו נאמנים עליי ככלל. אני אומר, אם אני גם בוחן את זה בדיעבד לאורך השנים, זה מכון המחקר ברמלה של שיקקי, של חליל שיקקי. אם תסתכלי באופן עקיב בכל הסקרים האלה, את תראי שיש נכונות גדולה להסדר בעזה, ובלבד שהוא יהיה זמין, שהוא יהיה אפקטיבי, שהוא לא יהיה ארטילאי, שיש תוחלת מדינית ממשית, אז התמיכה היא גדולה. למה בגדה אחוזי התמיכה פחותים יותר?
מפני, שוב, מפני שהמצוקה בעזה זועקת. היא הרבה יותר גדולה. הצורך בפרנסה, הצורך בחלחלה, הצורך לקיים את המשפט. ובגדה לא מבינים שהם חיים טוב יותר, משום שהרשות מקיימת הסדרים עם ישראל, משום שיתוף הפעולה עם ישראל. אבל שיתוף הפעולה, שוב, אני צריך להבין שביסודו של דבר גם כן, וזה דבר נוסף, לא על הלחם לבדו יחיה אדם. ברור. וגם בגדה המערבית, ובעניין זה הפלסטינים, הזהות. הם רואים בישראל כיבוש לכל דבר, והם חשים אותו על בשרם. הן בהתפשטות ההתנחלויות למיניהם, הן בהתפשטות הכבישים העוקפים, הן במחסומים השונים. שקיבלו עד כדי כך הם שגורים שלמחסום ברבים קוראים מחסומת. זאת אומרת, יש פה עברית מעורבת עם ערבית. מחסומת. כן, מחסומת. עשו בזה, זה ריבוי שבור, נקרא בדקדוק הערבי, ריבוי שבור. הדביקו למילה העברית מחסומת. ומחסומת זה מושג שהוא שונה ממחסום רגיל. יש להם מילה אחרת למחסום רגיל. אבל זה מחסום שצהל, שמדינת ישראל חולשת עליו. עכשיו, מה אני רוצה לומר? בעיניהם זה כיבוש, אבל לא זאת הנקודה. התמיכה בגדה גם הייתה הרבה יותר חזקה. ולכן כשנבחר אבו מאזן לנשיא, הוא נבחר ברוב עצום בתחילת 75. בתחילת 2005. בתחילה, לנשיא. הנסיגה החד צדדית בספטמבר 2005 הורידה את התמיכה, הורידה אותו פוליטית. למה? מכיוון שמה הייתה המשמעות של הנסיגה החד צדדית? המשמעות היא שישראל מעדיפה, אם היית קצת מעדיפה, יותר אלים וכוחני, ישראל מעדיפה את מי שלא עושה את ההסתר, מי שאיננו פרגמטי ומתון, על מי שהוא פרגמטי ומוכן לתאם איתה פעולה במישור הביטחוני. ויש לכך פירות רבים. אני יכול להעיד מתקופתי שלפחות, אני אומר את זה, אני לא אומר את זה בהגזמה, 50% מההישגים הביטחוניים היו פועל יוצא של עזרת או תמיכת הרשות הפלסטינית. אגב, אפילו בתקופתו, אני מדבר מ-96, בתקופתו, סוף 96, תקופתו של ערפאת. תסתכלי אגב על מספרי ההרוגים הישראלים מ-97 עד פרוץ האינטיפאדה השנייה ב-2000. שזה אומר ש? ב-2000 הרוג אחד בלבד, בשנה. איך זה קרה? זה לא קרה מאליו. תסביר. התיאום הביטחוני. הייתה להם עדיין איזושהי תוחלת מדינית, ולכן היו מוכנים לתאם איתנו בצורה אפקטיבית בתחום הביטחוני, ולסייע לנו, כולל במודיעין. ההישגים הגדולים שלנו במודיעין היו גם, נבעו גם כן מתרומה של הרשות, של הרשות הפלסטינית או מנגנוני הביטחוניים. אגב, תקופת ערפאת, זאת תקופת ערפאת. באותה תקופה. האויב, הצורר. האויב הסתני. הדיאבולי. אבל אני רוצה, עכשיו, ערפאת הוא זה שאילץ, לא אילץ, הוא קיבל, שקיבל מרצון את היוזמה הערבית ב-2002. הרי זה שנתיים לפני הסתלקותו. כן? ב-2002. הסתלקותו סילוקו, תלו את מי שואלים. הוא קיבל את תוכנית הקוורטט שמציבה כיעד גם כן את יוזמת השלום הערבית. הקוורטט, זאת אומרת של המעצמות, של האום, הוא קיבל אותה כלשונה. אגב, ישראל לא קיבלה אותה, אלא הציגה 14 הערות שלמעשה הם התנגדויות. וזה בעצם לא משנה של מי השלטון, שמאל או ימין, בשנים הללו. במידה רבה, לכן אני אומר, האיוולת הזאת היא איוולת של שנות דור. מתמשכת. ושל ממשלות מתמשכת, של ממשלות רבות. ונכון הוא שזה מגיע לסיוע בתקופתו של נתניהו.
יש איזושהי נקודה בזמן, אם אנחנו הולכים על סוף מעשה במחשבה תחילה, יש איזושהי נקודה בזמן שיכולנו למצוא דרך אחרת ליישב את הסכסוך ישראלים פלסטינים? בוודאי, בוודאי. אפשר היה לעשות את זה כבר בקמפ דיוויד בנושא הפלסטיני. אני מדבר על שנת סוף, כן? אבל מה יאמרו לך? הם לא הסכימו. לא, מה שהיה, מאחר שאני יכול לומר בקי למדי, כי ראש הממשלה דאז ברק ביקש את עזרתי, והראה לי גם כן את תוכניתו, הוא ביקש את הערותיי האלה, עליה, לפני ההתכנסות הוועידה. עקב האכילס היה התביעה הישראלית, הייתה בה בתוכנית התקדמות יחסית רבה מאוד מבחינת הנכונות להסדר לעומת העבר, אבל זאת הייתה הפעם הראשונה שבה עסקנו בהסדר קבע. לפני כן לא עסקנו בהסדר קבע, היה תהליך הדרגתי של אוסלו. אני אומר לך, התביעה הישראלית למעשה לריבונות על הר הבית. לא נולד המוסלמי שיאמר כן. למה התעקשנו על זה? חסיד אומות עולם. למה התעקשנו על זה ולא למשל על בינאום האזור הזה, לא, המרחב אפשר הזה? לא, אפשר היה, ואני הצגתי כמובן חלופות. חלופות לעניין הזה. אפשר היה להגיע לחלופות. כמו למשל, למעשה, ששום צד לא ידבר על ריבונות על הר הבית, אלא אנחנו נשדרג את המצב הקיים, אבל בלי ריבונות. ואומר, עכשיו שדרוג של המצב הקיים אומר שהוואקף הוא למעשה תחת השליטה, אני לא אומר ריבונות, של, לא הוואקף, הר הבית. או אזור אל-אקסה, הוא תחת השליטה של הוואקף הפלסטיני ירדני. אוקיי, אוקיי. ניתן למצוא גם כן שעות שיחלקו, שיאפשרו ביקורים גם כן של יהודים בהר הבית, תחת פיקוח וכל זה. אבל לא נדבר על ריבונות. לא נדבר על ריבונות. נגדיר את האזור כאזור אי נחת לכולם. אזור של, נאמר ככה, כן, אזור אי נחת, אולי נחת, אם אכן, אם זה הסדר, הוא יהיה נוח לכולם. ועוד ועוד. למה בעצם התעקשנו על זה? למה ישראל התעקשה על זה? למה אהוד ברק התעקש על זה? אני אומר, קודם כל זאת עובדה. אם את שואלת אותי, אני גם אמרתי וחטפתי את זה כתגובה לתוכנית שהוא העביר לי. אני הדגשתי שאם הוא עומד על העניין הזה, כדאי לו להימנע מללכת לקמפ דיוויד. יהיה פיצוץ, קראתי לזה, אני זוכר את מילותיי אז, פיצוץ אטומי. לא נולד, מה שאמרתי קודם, לא נולד המוסלמי חסיד אומות עולם שיקבל את זה. יקבל את הדבר הזה. ושאלתי את עצמי באמת למה, אותה שאלה. למה ולמה לא חל שינוי בדברים האלה? אינני יודע עד היום, את יכולה לשאול את אהוד ברק. האיש עוד איתנו. האיש עוד איתנו, אפשר לשאול, כן. אפשר לשאול, אני לא רוצה להיכנס לנבחי אבל זאת הייתה נקודת הזמן, ומה היה קורה? זאת הייתה הסיבה, כל הדיונים לאחר המשבר הגדול בפיצוץ קמפ דיוויד, שנבע מזה, כי אני רוצה להסביר לך למה. וזה גם אני הסברתי גם כן בהתייחסותי לתוכנית הזאת. כל ה, נקרא לזה באנגלית, ה-trade off האסטרטגי, זאת אומרת עסקת החליפין העקרונית החשובה ביותר של ההסדר בעיני הפלסטינים, קרי בעיני ערפאת, זה בין סוגיית השיבה לבין סוגיית הר הבית. אם אתה ממוטט את הטרייד אוף הזה, עכשיו, זאת אומרת, הווה אומר, הוא מוכן
לוותר על זכות השיבה, אבל תיתן לו איזושהי שליטה בהר הבית. והיה לכך לא רק, הייתה לכך לא רק סיבה רגשית, אמוציונלית. ערפאת היה דתי מאמין, לא פונדמנטליסט, אבל דתי מאמין, בשבילו הר הבית היה חשוב. הייתה לזה בראש ובראשונה סיבה אסטרטגית תועלתנית. מדינה פלסטינית לצידה של ישראל בגדה המערבית, כאשר היא מפוצלת מעזה, גיאוגרפית מעזה, כן. ותלויה בישראל לצורך המעבר, מדינה כזאת תהיה מדינה מאוד מאוד חלשה. מאוד מאוד, הדבר היחיד... מאוד תלויה, היחסים יהיו יותר תלותיים. גם ככה היחסים הם תלותיים. כמו שהפלסטינים תלויים בנו, אנחנו תלויים בהם. נכון. אבל התלות הייתה עם יתרון יחסי לישראל. אני רוצה לומר, היא למעשה חנוכה בין הגדה המזרחית, ירדן מצד אחד, לבין ישראל, והוא תלויה בהם לצורך מוצא. אז היא נמצאת בצינוק. הדבר היחיד שיכול להקנות לחשיבות ומעמד בעולם כולו ובעולם האסלאמי זה שהיא חולשת על הר הבית, שיש לה שליטה על הר הבית. זאת הסיבה, גיאופוליטית. אם היום מישהו בא עם הצעה כזאת, זה, יש לה התכנות עדיין? יש לה התכנות. על אף קיומו של החמאס? והתחזקותו? להפך, אני אומר... תפארתו? כאן אנחנו... אל לנו לטשטש את ההבדל בין סיבה לבין תוצאה. סוד כוחו של חמאס והתפשטותו זה כישלון האסטרטגיה המדינית של הרשות הפלסטינית. זאת הסיבה. תסתכלי היסטורית, את תראי. אבל אם נטפח את הרשות ונזין אותה ונאפשר לה הישגים... אני לא מדבר על טיפוח, אני לא מדבר על טיפוח, טיפוח נשמע כאילו אני... פטרנליסטי לגמרי. פטרנליסטי לגמרי, לא, אני לא מדבר על טיפוח, לא, אנחנו צריכים להתייחס להם אפילו כשווים מבחינה זו, מבחינת, יש שם... אינשאללה. אני לא מדבר על זה, אני מדבר על כך שאם יבחר הציבור הפלסטיני ברובו הגדול, גם בגדה וגם בעזה, שיש תוחלת להסדר מדיני, תוחלת אמיתית, לא באיזושהי אופק שעדיין לא רואים אותו, אלא תוחלת אמיתית, אני אומר לך, ואני מקריב בזה את ראשי המקצועי, אני סבור ש90 אחוזים מהציבור הפלסטיני, כולל בעזה, יתמכו בכך. ואת זאת עושה החמאס עושה הכל כדי לתרפד. וזה פשר שיתוף הפעולה. החמאס והימין בישראל. ממשלות ישראל, אפילו לא ימין. לדורותיהם. בוא ניגע רגע באוסלו. אוסלו המגונה, נתנו להם נשק. לא היינו צריכים לתת להם נשק, היינו צריכים לדכא אותם ולשמור אותם כפופים ושפופים. אוסלו, לו היה ממשיך, לו יצחק רבין היה נשאר בחיים והיה המשך לתהליך הזה, הייתה לו התכנות עם ההתנגדות הטרוריסטית של חמאס, עם הפיגועים, עם ההתנגדות מהימין? אופרן כך, אני הדברים הם ארוכים סבוכים, ואנחנו צריך לתמצת. בדיוק כך, והשאלה היא מאיפה להתחיל. אני אישית, אני רוצה להפתיע אותך, היו לי הסתייגויות כבדות ואיבדתי אותן, אז הייתי במודיעין מתהליך אוסלו. ואני אסביר לך למה. אני סברתי שאת התמורות האלה של אוסלו צריך לתת להנהגה הפנימית של הפלסטינים. תזכרי פייסל חוסייני ואחרים, בראשות פייסל חוסייני ואחרים, הם היו באותה שעה בשיחות איתנו בוושינגטון, והיינו מוכנים לתת להם הרבה הרבה פחות ממה שנתנו לאחר מכן, בהמשך, לאשף חוץ. לו היה להפך, אז אני לא כדי ליצור איזה הפרד ומשול, לא, אלא להפוך את הפנים הפלסטיני שחי איתנו, שמכיר אותנו, ואנחנו מכירים אותו, להפוך אותו לגורם, לציר המרכזי. שמחליט בעבור עצמו. בשעה שהחוץ יהיה בפריפריה.
אז אני מלכתחילה הסתייגתי ואמרתי, אתם עושים טעות גדולה מאוד בעניין הזה. כי אני חושב שעם הפנים ניתן להגיע לעסקים. יותר מזה, הפנים הוא שדחף את ערפאת לפניכן לקבל את עקרון החלוקה. כתוצאה מהאינתיפאדה... לא, בהמשך, היוזמה הערבית. אבל הם ב-88, בסוף 88, מקבלים את עקרון החלוקה, על דעת עצמם. הוא העתיק הרי. כן, ב... של האומות המאוחדות. בכינוס המועצה הלאומית הפלסטינית. הגורם המרכזי, התמריץ המרכזי, הזרז, היה הלחץ הפנימי בעקבות, תזכרי, האינטיפאדה הראשונה. הכל הוא בהקשר האינטיפאדה הראשונה. האינטיפאדה הראשונה חיזקה מאוד את המרכז בתוך השטח, בפנים. הם הפכו להיות בעלי מעמד. והם אלה שלחצו על ערפאת לקבל את עקרון החלוקה. כלומר, הם היו מפוקחים יותר מכיוון שהם חיים איתנו. במחיצה אחת. אז דווקא העובדה שאנחנו כל כך מנותקים ונפרדים, בוא נרגע, בוא נחשוב מכאן לאן. לא, אבל עכשיו לגבי אוסלו, אולי אני אומר עוד דבר. בהמשך, תזכרי, ב-94, יש טבח גולדשטיין. טבח גולדשטיין, שבו נהרגו עשרות, דומני 27 ככל שאני זוכר, 32. בתוך המסגד. 32. בתוך המסגד, כן. ודאי שהייתה לכך השפעה גדולה, וזה היה עוד לפני שהפלסטינים קיבלו את עזה יריחו. רק כמה חודשים אחר כך, ביולי, הם מקבלים את עזה יריחו. כמובן שזה פגע יותר מזה. טבח גולדשטיין גרם לכך שהחמאס, הסיר את הכפפות ועבר לפיגועי התאבדות. בלב. גם בתחומי מדינת ישראל, נגד אזרחים, גם. לפני כן זה היה ממוקד בגדה, למשל, או בעזה. אבל אחרי כן, והיה ויכוח פנימי בתוך החמאס, לגבי, וקיבלו עדיין את הסייג שלא עושים את זה בתוך ישראל. טבח גולדשטיין הסיר את כל הכפפות מהעניין הזה. לכל זה הייתה השפעה. אחר כך רצח רבין, שהייתה לו השפעה. והחמאס עושה את הכל, שוב, כלקח מטבח גולדשטיין, כדי לסכל אפשרות של תהליך מדיני. אבל מסוף 96, ותסתכלי בכרוניקה, אנחנו משתלטים על המצב ומורידים את הפיגועים כמעט לאפס. אמרתי לך, בשנת 2000, בחודשים שלפני האינתיפאדה, אחד, הרוג אחד ישראלי, ולא בפיגוע התאבדות. ולא בפיגוע התאבדות. כלומר, הקשל באוסלו היה שלא היה לו המשך. הנה ארבע שנים, שלוש השנים שלפני פרוץ האינתיפאדה, והאינתיפאדה השנייה פרצה כתוצאה מכישלון קמפ דיוויד, לו היה לכך המשך, כפי שפוסק הסכם אוסלו, הרי הסכם אוסלו הוא זמני, הדברים היו אחרים. התהליך היה זאת אחר. זאת אומרת, כל הזועקים והכתבות והפרסומים על כישלון אוסלו, הם לא אגונים, משום שזה תהליך שנגדע. נרצח יחד עם מובילו. נגדע, נקטע, במידה רבה, סייעו לכך, תרמו לכך, גורמים ישראלים, כפי שציינתי, טבח גולדשטיין, הרצחו של רבין, רציחתו של רבין. מה היום היית מניח על השולחן? עכשיו. עכשיו, אני אומר, מה האפשרויות? אני הייתי יוצא מהצינוק, צינוק שתי האפשרויות הצבאיות. אני אומר צינוק. הרי יש שתי אפשרויות. או כיבוש כל הרצועה. אם אתה רוצה להפיל את שלטון החמאס, אתה צריך לכבוש. אדום, אתה צריך לכבוש את כל הרצועה. יש לזה מחירים נוראים מבחינתנו. ברור מאוד, כיבוש כל הרצועה משמעו שאנחנו נשארים עם למעלה משני מיליון חלקאים ונתקעים אחרי עימות נורא, תאבי נקם, ואנחנו צריכים לשלוט עליהם. תאבי נקם ומשוחררים. וצריכים לשלוט עליהם. צריכים לשלוט עליהם.
זה משנה גם לחלוטין את המאזן הדמוגרפי בכל ארץ ישראל. זה הופך אותנו למיעוט בולט בכל ארץ ישראל. תוספת 2.2 מיליון פלסטינים הופך אותנו. יותר מזה, משמעו הוא מציב אילוצים כבדים מאוד על מצרים, מפני שהמוני פלסטינים... אולי לאפשר לרשות הפלסטינית להרחיב את שליטתה גם בארץ. אבל בתנאי אחד, או זה אומני אומר, אז רגע, תכף נחזור. אז זאת אפשרות אחת, שאני אומר, כיבוש כל הרצועה, ואגב, ביידן עומד על כך, נגד, בכל דרך אפשרית, הוא מתנגד לכך. לכיבוש הרצועה? לכיבוש כל הרצועה, כן. אז מה תעשה? מה תעשה? תאפשר לארגון טרור דאעשי להיות מתחת לאף שלך? לא די בשבעה באוקטובר? נכון. אפשרות שנייה, אבל לא יודע. אפשרות שנייה היא כיבוש חלקי. כלומר, נניח הצפון, איזה מין הצפון לעומת הדרום. כלומר, עד נחל עזה, ואנחנו שולטים שם, ויש לזה... אני חושב שזה גם זה גורר אחריו שלל בעיות עצומות. אני חושב שאנחנו צריכים לצאת מן הקופסה, מן הצינוק הצבאי הזה. ולהציג, ואני אסביר לך, ולהציג נכונות להסדר מדיני. שוב לתגמל את החמאס? לא, אני אסביר. לא לתגמל את החמאס. לא, על בסיס. הביני אותי. החמאס לא יכול לתת לנו, הוא לא צד להסדר מדיני, בשום פנים ואופן. לא, לא לחמאס. הנכונות להסדר, האויב הכי גדול של החמאס, המושבע של החמאס, זה הסדר מדיני. זה מאוד ברור לי. זה האויב, לא הדרך הצבאית. גם של מי שמבקש את ארץ ישראל השלמה לעצמו. הדרך הצבאית בונה את החמאס. היא הופכת אותו למקובל בעיני הציבור. אז מה היית עושה? בוא נמשיך. אוקיי, אז בוא נצא מהקופסה. מה יש בחוץ לקופסה? הייתי מציג נכונות להתכתב אפילו עם יוזמת השלום הערבית. על בסיס, כן. עם יוזמת השלום הערבית, זה יביא לקונסנסוס איסלאמי, ערבי, אזורי, נגד החמאס ונגד מי שמאחוריה, איראן וחיזבאללה. זה משנה, יש לזה השפעה אזורית כולה. אבל החמאס נוכח פיזית. זה יחזק את הרשות הפלסטינית, כי זה יוכיח שהאסטרטגיה שלה משתלמת. ולעומת זאת, האסטרטגיה של החמאס היא כושלת ומביאה קורבנות כל כך גדולים. ואז מה, חמאס והרשות יאבקו בתוך עזה על השליטה? לא. רוב רובם, זה עניין של תהליך, אבל רוב רובם של הפלסטינים, האוכלוסייה הפלסטינית ברצועת עזה, תתמוך בהתקדמות המדינית. אני אומר לך את זה מבחינה מקצועית. זה לא אידיאולוגיה. לא אידיאולוגיה. הם רוצים לראות אור בקצה המנהרה הזאת. בייחוד לאחר אימות וקורבנות. ואיך זה בדיוק מחליש את החמאס? מי יתנגד לחמאס כשהוא כל כך אלים ודקעני לעמו? זה יאפשר... תראי, זה עניין של תהליך. אז מה שלא עשינו במשך שנים כל כך רבות, ובנינו את טיפוחו, כן, טיפחנו את טיפוחו, אז זה לוקח זמן כדי להתמודד עם זה. אבל זה צריך להתחיל בכך שיש הקשר מדיני למה שאנחנו עושים בעזה. זה יאפשר להכניס כוח בינלאומי וכוח בין ערבי ברשות סעודיה, איחוד האמירויות, גם לצרכים כלכליים, לא רק לצורך פיקוח ביטחוני, כמובן בתמיכה ישראלית, לתוך רצועת עזה, ויחד עם שיקום התוחלת המדינית, שבסופו של דבר יביא, זה יפיל את החמאס. זה יפיל. ניתות החמאס, אתה אומר, הוא לא בפגזים, הוא בהסדר. הוא לא בפגזים. זה האויב הכי גדול שלו. והסיבה
הסיבה שהוא הנמר הזה הפך לנמר כזה היא בדיוק זו, שלא יתקיים תהליך מדיני ראוי לשמור. אז אם נתחיל תהליך מדיני, אנחנו נדמם בתוך ערי ישראל. אני אינני חושב כך. מדוע? אני אינני חושב כך. נחזור לפיגועים באוטובוסים. ברור שהחמאס יעשה כדי לסכל, אבל האם את רוצה לתת לו כוח וטו? לא. הוא הופך למיעוט. במקרה כזה הוא הופך למיעוט. נכון שזה תהליך. קשה מאוד להחזיר את הגלגל. וקצרי הרואי של זמננו וקצרי הקשב יוכלו להכיל את זה? תהליך כזה? דרושה יציבות של הנהגה עם יציבות פנומנלית ותמיכה מקיר לקיר כדי שזה יצליח. ולכן היוזמה צריכה לבוא מארצות הברית. היום השפעתה של ארצות הברית גדולה כפי שלא הייתה מעולם על המדיניות הישראלית. בגלל התלות בישראל. בגלל התלות בישראל. אוקיי. אז קודם כל, ארצות הברית, היא צריכה לבוא גם כן מצד סעודיה, שיש לה חשיבות גדולה. סעודיה יש לה עניין בזה, אינטרס בזה, כי היא מעוניינת ביציבות אזורית. היא מעוניינת גם, היא נושאת את עיניה להנהגת האזור. אני לא... אבל תסתכל פה על תהליכים פנים ישראלים. גם בישראל ההיבט הפונדומנטליסטי הולך וצומח לו. נכון. הוא מתרחב. אני לא, אז מה, אני אקנע לו? אני אקנע לכך? אני מסתכל על נכדיי. במקרה הזה אני מסתכל על בניי ועל נכדיי. ואומר להם איך הם יחיו בנסיבות כאלה. הפיצוץ הזה הוא יהיה פיצוץ גמדי, תסלחי לי, הנוכחי, לעומת מה שיהיה. כאן אני אגיד לך דבר נוסף. אם את רוצה משהו מעשי, תארי לך ש-MBS, את יודעת מי זה MBS, יורש העצר שהוא השליט האפקטיבי, מוחמד בן סלמן, שליט סעודיה, מכריז על כך שהוא עושה מעשה סדאת. הוא מוכן להגיע לירושלים, לבקר בהר הבית, יחד עם משלחת של מנהיגי העולם הערבי והאסלאמי, כל מנהיגי העולם, ולנאום בכנסת. ושם הוא יציג את תוכנית השלום שלו. האם זה יחולל שינוי כפי שהיה בימי סדאת, כן או לא? וכאן אני אומר, דרכו של MBS בעניין הזה יותר קלה משל סדאת. סדאת התנגש בקונסנזוס הערבי והיה צריך לבנות אותו במשך שנים רבות והוא שילם בחייו. אבל MBS פועל בשם הקונסנזוס הערבי והאסלאמי. כי הקונסנזוס הערבי והאסלאמי קיבל בשלמותה את יוזמת השלום הערבית. והפרשנות הכי נוחה שאנחנו יכולים לקבל של יוזמת השלום הערבית היא אם סעודיה תהיה המוביל העיקרי של היוזמה הזאת. יכול להיות שהשבעה באוקטובר הוא תגובה להתקדמות מול סעודיה? בהחלט. אני אומר, לא, כאן את צריכה להבחין בין סיבות היסוד, שדיברנו עליהם, על סיבות היסוד, מגמות היסוד. לבין ההתפוצצות הקונקרטית. לבין הקטליזטורים, הזרזים. אין כל ספק שההתקדמות עם סעודיה הייתה קטליזטור. אתה אופטימי? לו לא הייתי אופטימי, לא הייתי מציג לך את התרחיש הזה. פרופסור שטיינברג, אני מאוד מודה לך על האור בקצה המנהרה שהנחת כאן. תודה. תודה. תודה רבה.